צריך להגיד מה התכונות החשובות ביותר בעובד. למה זה מטופש? כי למה מי שאומר מה התכונות החשובות ביותר בעובד? למה זה מטופש? כי אתה יודע, מה התפקיד? אולי יש תפקיד שאתה אומר חוסר נאמנות, זה התכונה הכי חשובה. כי הוא צריך לדעת לשקר אנשים. נגיד, אתה רוצה מישהו שיהיה בתפקיד מרגל. אתה מבין, התכונה הכי נדרשת זה נאמנות. מצד אחד אתה רוצה שהוא נאמן לך, מצד שאתה גם רוצה לדעת שהוא יכול לשקר 24 שעות ביממה. זה קצת בעייתי להגיד שאתה רוצה מישהו שלא מסוגל לשקר, נכון? כאילו, כל... אתה יכול להגיד, נאמן למעסיקים. כן, אבל אז אין איזשהו... כן, אבל עכשיו מה התכונות שלו כבן אדם? אבל בדרך אגב, הוא נאמן לארגון, אבל אתה הולך לשתור אותו בארגון אחר ושם הוא צריך לשקר. אז הוא נאמן לארגון שלך, לא נאמן לארגון השני. נאמן לאיזה ארגון. עכשיו, שמה שבעצם בא להגיד, התכונות החשובות ביותר בעובד, הן קודם כל נגזרת של מה מטרת העובד. לכן נקפוץ למה התכונות הכי חשובות בעובד, זו שאלה מטופשת. קודם כל צריך לשאול, מה אתה רוצה שהעובד יעשה? יפה. תבין, יש תהליך חשיבה. קודם כל, מה אתה רוצה שיהיה בארגון? אתה רוצה שבארגון יהיה עובד שיעשה X. מה לדוגמה? אתה רוצה איזה דוגמה? או בלי דוגמה? להביא איזשהו פרויקט. אה? יעשה איזשהו פרויקט. יפה. עובד שיעשה איזשהו פרויקט. אוקיי. איך יודעים איזה עובד מתאים? ואפשר למצוא את העובד הזה, יש פה הרבה שאלות. עכשיו, בוא נגיד לדבר על, אוקיי. איזה שאלה שואלים קודם? איזה עובד מתאים או איך אפשר למצוא עובד כזה? איזה עובד מתאים? כי אם אתה לא יודע איזה עובד מתאים, איך אפשר למצוא אותו? אחרי שאתה לא מתאים, שאתה איך אפשר למצוא. אוקיי, אז איזה עובד מתאים? אז עושים הפוך. מה עושים הפוך? אתה בראש שלך צריך לחשוב, אני רוצה שהוא יעשה פרויקט מסוים. ואז להתחיל את השאלה מההתחלה. מה לדעתך צריך להיות לאותו עובד כדי שהוא יהיה מסוגל, כדי שיהיה אפשרי עבורו, מה התכונות שיאפשרו לו לבצע את המשימה בהצלחה ולרשום את זה על דף. עכשיו, ועכשיו אתה תביא רשימה ארוכה ארוכה. עכשיו, בתוך הרשימה הזו, לא פעם צריך להתחיל לדרג את זה למחויב ואפשרי. איזה דברים לדעתך היית רוצה שיהיה בעובד הזה כדי שהוא... אתה חושב שצריך שיהיו בעובד הזה? קודם כל מתחיל עם המחויב. איזה דברים חייב שיהיו בעובד הזה? לדוגמה, ידע טכני באותו תחום. לדוגמה, שהוא דבר את השפה שלך. לדוגמה, שהוא דווקא דבר שפה אחרת. יכול להיות הרבה דברים. עכשיו, אתה מתחיל באיזה תכונות מחויב שיהיה בו, ואז אתה עובר לאיזה תכונות אפשרי שיהיה בו, איזה תכונות מומלץ שיהיה בו, איזה תכונות כדאי שיהיה בו, ואיזה תכונות אי אפשר, ואיזה תכונות כדאי שלא יהיה בו. אתה צריך, א' כל, מה העסק רוצה. לדרג את זה במחויב לאפשרי. לקח את המחויב העליון, להגיד, אני מחפש, להגדיר הגדרת תפקיד, מחפש מישהו שמלא את הפונקציה הזאת. עכשיו, הפונקציה הזאת, אתה אומר, איזה תכונות, איזה פרופרטיז, איזה מאפיינים. לאו דווקא תכונות אופי, איזה תכונות באופן כללי צריך שיהיה לעובד כדי למלא את הפונקציה שהוא אמור, והבראש שלך יושב מה הוא צריך לעשות בסוף. לא איזה עובד אני מחפש. כשאתה בראש, אתה מראה את העובד, אל תחשוב, אני מחפש מישהו שהוא חכם, אני מחפש מישהו שהוא איקס. תחשוב תמיד על התכלית, אני מחפש מישהו שיעשה את זה. תמיד בראש, לחשוב, סוף עשה מחשבה תחילה, תמיד תחשוב על סוף הדבר. במקרה, זה מה שמופיע בתורה קרטלית, מה שדיברנו קודם, שרבי נחמן אומר שבינם בונה את הבית, אז כשאתה שם את הבלוק הראשון, תמיד תדמיין איך זה יראה בסוף התהליך, תמיד, כאילו שתמיד יהיה אל מול עיניך המטרה הסופית. באופן כללי בחיים, אתה צריך שתמיד יהיה אל מול עיניך המטרה הסופית. אם אתה לא יודע מה המטרה הסופית, אתה עוד יותר בבעיה. אתה לא יודע אם אתה מתקדם בכיוון נכון, כי אתה לא יודע מה המטרה הסופית, אולי בכלל אתה צריך לפרק את הבית. בכל מקרה, יש לך עוד פעם מהתחלה, מטרות העסק, מדורג, מחויב, אפשרי, מה אתה חייב, מה לא מחויב. משם אתה גוזר, אתה אומר, אוקיי, זה הדברים הכי מחויבים שאני רוצה לגייס עובד, פונקציה, כוח אדם שמלא את זה, להוסיף עוד משאבים לחברה. בדרך אגב, אתה מבין משהו, אם מסתכל את זה בצורה יותר מופשטת, אז את המילה עובד אני החלפתי למילה משאבים. כי לפעמים יכול להיות שזו אותו פונקציה, אתה יכול למלא בצורה, כי מה זה עובד? עובד זה צורה של מהות. המהות היא שהוא משאב בחברה.
הצורה היא שהוא עובד אדם. אבל לצורך העניין, יכול להיות שאת אותו פונקציה בחברה, אתה יכול למלא באמצעות משאב טכנולוגי, לדוגמה. לא מחויב שאתה צריך משאב אנושי. ולפעמים, משאב טכנולוגי הוא יותר זול ממשאב אנושי, לדוגמה, אתה מבין? לכן אתה יכול לראות את המהות וצורה. הצורה היא עובד. המהות היא משאב, היא כוח, יכולת של הארגון, שהוא בא בצורה של בן אדם, אוקיי? עכשיו אתה מלא איזה משאב. בהנחה שהחלטת שהמשאב צריך להיות אנושי בהכרח, עכשיו אתה אומר, אוקיי, מחויב שהוא יהיה בן אדם. עכשיו אתה צריך להתחיל לשאול את עצמך, איזה תכונות צריך שיהיה לאותו אדם, תכונות במובן של יכולות, כדי שהוא יבצע את הדבר. אוקיי, עד כאן ברור. עכשיו, אחרי שלקחת את הרשימה, עכשיו אתה עוד פעם צריך לדרג את זה לפי מחויב אפשרי. איזה תכונות מוכרח שיהיה לו? איזה דברים חייב שיהיה לו? צריך לדרג את זה. עכשיו, כשאתה מחפש בן אדם, עכשיו אתה צריך, ברמה האידיאלית, למצוא מישהו שאתה יודע, ברמה האידיאלית, אתה צריך למצוא מישהו שאתה יודע שיש בו את התכונות האלה. וזה כל זה בהנחה שמה שרשמת ברשימה, שהתכונות שאתה צריך שיהיה בו שהן נכונות, ככל שאתה שכחת איזה תכונה, או שיש תכונה מיותרת, ואז אתה תפסס מישהו אחר שיש בו תכונה יותר מחויבת. זאת אומרת, אם את הרשימה של המחויב האפשרי, אתה עשית לא נכון, נגיד לדוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד בתחום שלך, נגיד שאתה אומר מחויב שהוא יודע שפת תכנות X, אבל יותר מחויב מזה שהוא יהיה יצירתי. עכשיו, אתה בטעות התבלבלת, אמרת, רגע, אנחנו רוצים לכתוב את הפרויקט בשפת X, ולכן מחויב שהוא יודע X, אבל שכחת שרוב העבודה היא לא כתיבה, רוב העבודה היא החשיבה נגיד. אז אתה מחויב שהוא יצירתי משהו שיודע את שפת ה-X. אבל איך אתה יכול לקמץ יצירתיות? אתה עכשיו שואל שאלה אחרת, איך אתה יכול לדעת כמה הוא יצירתי? זו שאלה אחרת, חכה. קודם כל, רק אמרתי שמאוד קריטי שהרשימה של הזה תהיה שתהיה באמת אמיתית. צריך במינונים מסוימים, ככל להיות שצריך גם וגם, השאלה מה צריך יותר, מה חשוב יותר. יש מקומות עבודה, נגיד, שיקבלו אותך לעבוד, בתחום התוכנה, שיקבלו אותך לעבוד גם בלי ידע בשפה. אם יש לך יכולות אחרות, כי את השפה אתה יכול ללמוד תוך 21 יום, אם אתה מספיק מוכשר תוך 3 ימים. אבל את השכל, אתה לא יכול ללמוד תוך 30 שנה כדי ללמוד את השכל. ומה אני מתכוון? יפה. עכשיו, במצב האידיאלי ביותר בעולם, היית צריך למצוא בן אדם, שאתה יודע שיש לו את הפרופרטי שאתה מחפש. אלא מה? אלא מה? שעכשיו השאלה היא, איך אתה יודע? האם באמת יש לו את הפרופרטיז האלה או לא? זאת בעצם השאלה. שאתה מראה בן אדם, איך אתה יודע? ואותו דבר לצורך בזוגיות. קודם כל, מה אתה רוצה בחיים שלך באופן כללי? אחר כך את כל מה שאתה רוצה, לדוגמה, אתה רוצה עושר, שמחה, כסף, בריאות, ילדים, לא יודע, רשימה. עכשיו, דרג את זה מה מחויב לאפשרי. מה בלי זה אתה לא יכול, מה פחות מחויב לאפשרי. עכשיו, אתה צריך למצוא בן זוג, בן זוג לפי המחויב שלך, לא לפי האפשרי שלך. אם אתה אומר, אני רוצה, מה אני רוצה בחיים? רוצה טיולים, רוצה זה, רוצה זה, רוצה זה, רוצה אהבה, כל מיני רשימה. עכשיו, השאלה היא מה מחויב אצלך, מה אפשרי? כי אם אתה רוצה בן זוג לפי האפשרי, אז זה גם טיק טק מתעופף לך, כי אתה לא באמת צריך את זה, בפרט אם האפשרי הזה לא מספק לך את המחויב שלך. אבל אם ברשימה אתה עובד מסודר, מה הכי מחויב לי בחיים? קודם כל, אני חייב לי מול עצמי. מה הרצונות שלי באופן כלי מסודר? עכשיו, אתה מחפש בן זוג, בן זוג שהיא מתאימה לרשימה הזאת. עכשיו, כאשר אתה, ואז אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, איזה תכונות לדעתי צריכה עוד להיות בבן זוג שלי כדי שהיא תמלא לי את הרצון המחויב? זה בדיוק אותו מהלך. כאילו יש לך, אוקיי, מה המחויבים שלי שאני רוצה להשיג? ועכשיו אתה הולך אחד אחורה, אתה אומר, אוקיי, ואיזה תכונות צריכה להיות בבן מת הזוג כדי שימלאו אצלך את הצורך הספציפי. עכשיו, ואז אתה מדבר עם בת הזוג לצורך העניין, עכשיו אתה באידיאל, אתה צריך לדעת, האם באמת היא תואמת את מה שחשבת שיכול למלא לך את הרצון שלך. עכשיו, ברמה האידיאלית, בוא נחזור עוד פעם, אותו דבר בכל בית וכו' וכו'. עכשיו, מי שלא עובד מסודר, יוצא לו אחר כך הוא צריך לפטר את העובדים, אחר כך הוא מגיע למצב של שהוא מגייס עובדים שעובדים אליו גורם לו נזק בחברה, אחר כך הוא מגייס עובדים שגונבים אותו, אחר כך יכול להיות שהוא מגייס עובדים שהוא לא יכול לפטר אותם, אבל הם לא כלכליים לעסק, יכול להיות הרבה ברדק
אם אתה לא עושה את התהליך מסודר בהתחלה. עכשיו, אז אני חוזר עוד פעם. וכנן בכל קבלת החלטה אחרת. עכשיו אני חוזר עוד פעם. ברמה האידיאליטי, שאתה מכניס את הבן אדם לאיזה מכונה, שמוצא לך אאוטפוט סופי, ודאי ב-100% את התכונות של הבן אדם, ולפי זה אתה יכול לדעת, עד ואז יעשה לך אחוז התאמה לפרויקט שאתה מחפש. אמת? עכשיו, השאלה היא, איך אתה עושה את זה בפועל? כי הרי בפועל, אתה לא באמת יכול לדעת בוודאות של 100% על הבן אדם שמולך, כמה הוא, איך בדיוק הוא יתאים למשימה. במצב התיאורטי ביותר, במצב האופטימלי ביותר, אם יש לך משימה לביצוע, אני מדבר על אופטימלי, במצב האופטימלי ביותר, אם יש לך איזו משימה לביצוע, מה שאתה צריך לעשות זה לגייס את כל האנשים בעולם, אבל לתת להם מזכורת, רק למי שצליח לעשות את זה הכי טוב, הכי מהר. בעיקרון, או שאתה צריך לעשות מכונת זמן, להכניס את כל האנשים פנימה, לראות מי הצליח, כאילו, אוקיי, בוא נעשה, נראה מי בדיעבד הצליח, ואותו אני אגייס לעובד. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אבל מאחר שאין לך את הפריבילגיה לגייס את כל האנשים בעולם ולהגיד להם, אוקיי, תעשו את העבודה, מי שהצליח אני אגייס אותו. אני אומר את זה בכוונה. למה אני אומר את זה בכוונה? כי בעולם אופטימלי שאתה מגייס עובד, אתה כן צריך לעשות סוג של סימולציות של מקטעים בתוך הפרויקט שאתה רוצה. לדוגמה, אתה לוקח את הפרויקט שאתה רוצה שיהיה, ואז אתה צריך מתוכו לגזור תתי תהליכים. אתה מבין אותי? אתה צריך לגזור תתי תהליכים ולתת לקבוצת מבחן שלך, לתת להם להתמודד עם הדבר. ואז באופן יחסי, השכל שבדבר, זה שמי שמצליח בכמה שיותר תהליכים מהפרויקט, בהלכה גם שאתה מדרג אותם נכון, כתראה, יש את התהליך שיותר חשוב את התהליך אחר. יש את התהליך שדורש אומץ, יש את התהליך שדורש יצירתיות, יש את התהליך שדורש ידע. אז לפי זה, באופן יחסי, הם כאילו, האלה שנבחנים אצלך, הם כאילו כבר הצליחו במיקרו של הפרויקט. כאילו, אתה לקחת את הפרויקט, צמצמת אותו לאיזה תתה, עשית כאילו סימולציה, וראית בסדר סימולציה איתו. עכשיו, בוא נסתכל על השכל שבדבר, אוקיי? איך ברמה העקרונית, אתה יכול לראיין עובד ולדעת עד כמה הוא מתאים לרשימה של מה שאתה רוצה. עכשיו, איפה פה השכל שבדבר? השכל שבדבר הוא כזה, בכל דבר יש לנו מהות וצורה. מהות וצורה עכשיו. בצורה הסופית, האופטימלית, אתה צריך להגיד לו, תקשיב, בוא תעשה את הפרויקט, אם נצליח לך אני אגייס אותך. קודם כל, אף אחד לא הסכים לזה, בדרך כלל, ובעד נוספת, אתה גם לא רוצה שהוא ידפוק את הפרויקט, כי יכול להיות שהוא עשה את הפרויקט, וזה מיכל לקרוא נזק. עכשיו בוא נסתכל טוב טוב. אם העובד עושה את הפרויקט, בוא נניח שהוא אומר, אני מוכן לעשות לך את הפרויקט. בחינם. אני רוצה להסביר לך את התהליך המחשבתי שמאחורה. ואיך אני מוכן לעשות לך את הפרויקט הזה בחינם, והוא גם לא יכול לגרום לך נזק. ואתה מגייס 100 עובדים לעשות את זה, כולם עובדים אצלך בחינם, בעצם, בסופו של תהליך אתה תבחר את האדם שעשה הכי טוב את הפרויקט. עכשיו, מה המהות התהליך הזה? שבעצם אתה בדקת איזה צורה של עובד מתאימה לצורה הסופית של הפרויקט. אבל מאחר שאתה לא אף אחד לעבוד בשבילך בחינם, ומאחר שאתה לא באמת יכול לרשום לצלך לגייס מעובדים שעבדו וכו' וכו', לכן אתה צריך להסתכל על המהות של הדבר. מה המהות של הפרויקט? כדוגמה, לקחת את התהליך כי פרויקט זה בעצם צורה של מהות. כדוגמה, המהות היא פיתוח מבנה נתונים. כדוגמה, המהות היא, נכון? סתם, אני סתם לא רק דוגמה. המהות היא פיתוח מבנה נתונים. המהות היא, כי אם אתה לא יודע לעשות את זה, אתה עוד פעם נכשל. כי אתה לא יודע מה לחפש. אתה צריך לשאול את עצמך, מה מהות הפרויקט שאני רוצה שהוא יבצע? מהות הפרויקט היא טיפול באנשים. מהות הפרויקט היא מאמץ למען אדם אחר. מה מהות הפרויקט? ואז אתה יכול לבחון, ואז אתה בעצם יכול לקחת את המהות של הפרויקט, להלביש אותה בצורה אחרת, ולבדוק את האנשים על הצורה האחרת. הבנת את הכוונה?
ואז באופן יחסי, זה הדבר הקרוב ביותר לצורה הסופית של הפרויקט שאתה רוצה לבצע. איך לדוגמה? קודם כל, מה הבנת? לפני איך לדוגמה? גאוני, מה שאני... עכשיו, בכל מקרה עושים את זה ככה. כן. אבל מי שמבין איך עושים את זה, מי שמבין איך עושים את זה, אז הוא עושה את זה יותר טוב. יותר טוב ויותר מסודר. וזה תמיד עובד על אותו פרנציפ, מהות, צורה, מכלל, אפשרי, תמיד אותו דבר. רגע, קודם כל מה הבנת לפני השאלות? מה הבנת? שאחרי שאני מדרים את כל המחויב האפשרי, אז לקחת של הדרישות לתפקיד, אז לקחת את המהות של הפרויקט, ולהגיש על הצורה אחרת ולבדוק אם נצליח לעשות את זה על פי הצורה הזאת. עוד פעם, עוד פעם? לקחת את המהות של הפרויקט, ולהגיש עליה צורה אחרת, ולבדוק אם הוא מסתדר עם הצורה. את רמת ההתאמה של הצורה של העובד לצורה המיקרו שהולבשה על המהות של הפרויקט שאתה צריך בסוף לבצע. עכשיו, ככה אתה מקבל החלטות בכל מקרה, אתה אולי לא יודע שאתה מקבל ככה את ההחלטות. עכשיו, ולמה לדוגמה יש לך ספק איזה עובד לקבל עדיין, לדוגמה? כי אתה לא בטוח רגע אחד, האם המהות של התרגיל שנתתי לו, האם זה באמת זה מהות הפרויקט? כי עוד לבד על מהות הפרויקט. למה? ולמה לבד על מהות הפרויקט? אתה ממוקד בצורה. זאת אומרת, כן, אבל בסוף אני צריך שהוא יעשה ככה וככה. האם זה שהוא עשה ככה זה מתאים לזה שהוא בסוף עשה ככה וככה? ואתה לא יודע להחליט למה, כי אתה לא מבין מה המהות. האם יש התאמה בין הצורה הזאת? פה שהוא עשה תרגיל זה צורה מסוימת. פה יש צורה אחרת שאתה רוצה. איך תדע עד כמה הם זהות? לפי המהות שלהם. לא, אולי הדרך להשיג את הצורה בפרויקט היא שונה מהדרך להשיג את הצורה ב... תרגיל? בתרגיל, למרות שהמהות היא זהה. איך זה יכול להיות? דוגמה? מה זאת אומרת, הדרך שונה? אוקיי, זאת אומרת שמה שמחויב פה זה... מה זאת אומרת, אולי הדרך שונה? פה הוא צריך להיות באינטראקציה עם, נגיד, עם אנשים, ופה לא. או, עוד פעם? בפרויקט הוא צריך להיות באינטראקציה עם אנשים, או להתמודד עם מכשולים מסוימים ובתרגילות. אז מה עושים? לוקחים, אם זה מחויב עבורך, נגיד, אז אתה גוזר משימות של אינטראקציה עם אנשים. את אותו דבר, תלביש להם אינטראקציה עם אנשים. לדוגמה. כן, אבל... עכשיו, גם באינטראקציה, עכשיו, גם באינטראקציה עם אנשים יכול להיות לך כמה מהויות. מה מהות הדבר באינטראקציה עם אנשים? האם מהות הדבר באינטראקציה עם אנשים זה היכולת שלו לתפקד במצבי לחץ? היכולת שלו לתת פקודות לאנשים, היכולת שלו לקבל הוראות מאנשים, היכולת שלו לשתף אנשים. גם באינטראקציה עם אנשים, גם לזה עצמו יש מהות. הצורה לשובד עם אנשים, אבל מה המהות של לשובד עם אנשים? מה מרכז הקושי פה, מרכז הצורך? אבל איך אתה יכול לעשות את כל זה, נגיד, ברעיון של רבע של חציתה של בן אדם? תשובה, ככל שהשכל שלך יותר מסודר, וככל שאתה מבין יותר טוב בדיוק מה אתה רוצה, וככל שיושב לך בראש התפקיד הסופי, וככל שיושב לך בראש יותר טוב מה הוא אמור לעשות בסוף, וככל שיושב לך בראש יותר טוב מה המהות של מה שהוא אמור לעשות בסוף, וככל שבלי שום קשר לזה, כשמישהו מספר לך סיפורים, אתה גם מבין את המהות של מה שהוא מספר, אז מילה, אתה יודע, האם המהות של מה שהוא מספר, מתאימה למהות של מה שאני מחפש. אתה יודע מה אמרתי? כשמישהו מספר לך סיפור, השאלה עד כמה אתה מבין, את המהות של מה שהוא מספר. אם אתה בן אדם שכמישהו מספר לך סיפור, אתה מסתכל רק על הצורה של הדבר, אתה אומר, כן, אבל איך אני יכול לדעת אם זה מתאים למה שאני רוצה? אבל אם אתה בן אדם שיש לו שכל, כמו לדוגמה מישהו שאני מכיר בגוף ראשון, נגיד, אז כשאתה מספר לו סיפור, אז הוא שומע את המהות של הסיפור. בתוך הסיפור כבר קולט את תהליך החשיבה שלך, ואיך אתה חושב, ומה אתה מרגיש, ומה אתה מבין, ואיך אתה מתמודד, וכו' וכו' וכו'. ואז מתוך זה, וגם כשיש איזו מטרה בארגון, גם יודע מה המהות של, של התפקיד. אז לפי זה אפשר לדעת אם יש את הבא או את הבא. ויותר מזה, גם כמי שיש לו יותר שכל, גם יודע האם ההתאמה היא מחויבת או אפשרית. כי יש דברים שאם הוא הצליח לעשות את זה שם, מחויב המציאות שהוא הצליח לעשות את זה פה. יש דברים שאם הוא הצליח לעשות את זה שם,
יכול להיות שהוא הצליח לעשות את זה בשלוש סיבות שונות, יכול להיות שאולי הסיבות האלה, חלקם לא יתאימו במקום הזה והזה. לדוגמה. מה אתה אומר? מה אתה חושב? ש... תיאורטית זה נכון, אבל למצוא את זה בפועל זה... זה לא פשוט. אתה יודע איפה זה לא פשוט? לך כרגע? מה שקשה לך כרגע, זה לא איך ברבע שעה לדעת אם הוא מתאים לתפקיד. מה שקשה לך זה שעדיין עוד לא הבנת מה התפקיד דורש. אם אמרו לך בדיוק מה התפקיד דורש, היה סיכוי הרבה יותר גדול שברבע שעה תדעי אם הבן אדם מתאים או לא. אבל לא בדיוק ברור לך מה התפקיד דורש. לא, דווקא ברור, אבל... ברור, בדיוק. איזה תכונות צריך בעובד? ברור לך? נגיד, לדוגמה, התכונה שכשהוא מקבל משימה, הוא ידע לעשות אותה בצורה, כאילו, ידע לעשות אותה, ידע לעקוב אחר, ידע לעדכן, לעדכן אם היא מתעכבת, אם יש לו, אם הוא נתקע באיזשהו מכשול במשימה, אז הוא ידע גם להיות מספיק יצירתי בשביל להתמודד כדי לעבור את המכשול הזה. אבל מה הבעיה? אבל מה הבעיה? אתה יכול לקחת, לבקש ממנו דוגמאות. לא, אבל שמשיחה עם בן אדם, זה קשה לדעת את זה. אתה צריך לתת לו משימה. ועוד איך אתה יכול לדעת את זה. אלא אם כן אתה נותן לו משימה, או שהוא עובד נגיד, בא לאיזה שבועי ניסיון. לא משימה, לא, לא. או שאתה גם שומע סיפורים על דברים שהוא עשה, או שאתה רואה דוגמאות על דברים שהוא עשה. לא? אתה לא מגייס עובד בשוק. אתה יודע, שלא עשה ניסיון, עשה משהו. וחוץ מזה, אני אומר לך, אפילו שבסיפור שבן אדם מספר, אתה יכול לדוגמה לדעת האם הוא יעדכן אותך במשימות או לא יעדכן אותך, האם הוא יעדכן אותך שיש עיכוב בפרויקט או לא. איך אפשר לדעת שהוא מספר סיפור, איך אפשר לדעת אם הוא יעדכן אותך בפרויקט או לא? איך אפשר לדעת אם הוא יצירתי או לא? אז מה עושים? מסתכלים על השכל של הדבר. למה שבן אדם יעדכן אותך אם הפרויקט יתקע, ולמה שהוא לא יעדכן אותך אם הפרויקט יתקע? תסתכל על המהות של הדבר, לא על הצורה. כל פעם שיש לך קונפליקט בצורה, תסתכל על המהות. מה הצורה? שהוא יתקן אותך, האם שהוא יתקן לך כשהפרויקט יתקע. אמת? מה המהות של הדבר? למה שבן אדם יעדכן? למה שבן אדם לא יעדכן? תחשוב על זה רגע. תבין את הכוונה. אתה מסתכל על הצורה הסופית, ובסוף הוא יתקן אותי כשהפרויקט יתקע. ובסוף הפרויקט יתקע והוא לא יתקן. זה הצורה הסופית. מה המהות של הדבר? מה השכל שבדבר? למה יש בנאדם שמעדכן, יש בנאדם שלא מעדכן? הוא מעדכן כדי ש... ואתה רוצה שהוא יעדכן. כי אם יש בעיה, אז... אז הוא מעדכן? ולמה הוא שלא מעדכן? אם יש בעיה, למה מעדכן? יפה, אז אם אתה לא יודע למה, אז אתה גם לא יכול לגייס עובד, כי אתה לא יודע כן, אז בסוף הוא יעדכן אותי או לא יעדכן אותי. אתה מבין איפה נפלת? אתה לדוגמה, אם נגיד מאוד חשוב לך שברגע, בוא תיקח ספציפית, נגיד שמאוד מאוד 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 חשוב לך שאם תשאימו את הקלות שהוא ידכן. בניסיון העבר הגעת למסקנה שיש חובדים גרועים שכשיש תקלה לא מעדכנים, בסדר? עכשיו, אבל אתה עוד לא גילית למה יש כאלה שמעדכנים, יש כאלה שלא מעדכנים, עוד לא גילית את זה. אז עוד לא מצאת את השורש של הדבר, אז איך תדע לזהות את זה אם עוד לא הבנת מה אתה מחפש? קשור לעדכון ולא לעדכון. אם הם חושבים, לא, אני לבד יישאר את הכל, ואז בהרבה פעמים הם יכולים ליצור בעיות. עכשיו, למה בן אדם נגיד לא יעדכן? למה אם יש תקלה בפרויקט הבן אדם לא יעדכן שיש? הוא רוצה לעשות לבד, או שהוא מפחד שיפטרו אותו, שכאילו הוא מרגיש אשם, ואז הוא פשוט... שהוא פחות טוב. כן. הוא לא יודע להסתכל על זה ברמה של כאילו להכיר בחסרונות שלו. אתה שומע מה אומרת? עכשיו, אם מביאה לך פה רעיונות, מה יכול לגרום לבן אדם לא לעדכן אותך כשהפרויקט נתקע? מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את כל העובדים שלך עד היום, את כל הסיטואציות, שבהם עובדים לא עדכנו אותך, ולנתח, למה הוא לא עדכן אותי? ואז נמצא את המכנה המשותף בעובדים שלא עדכנו אותך, ברגע שזה יהיה לך ברור, אז יהיה לך יותר קל לזהות את זה אצל עובד פוטנציאלי. אתה מבין מה אני מסביר לך? מה אתה מבין? לכן אמרתי לך, החיסרון, הקושי שלך, הוא לא באיך אני מזהה אצלו אם הוא עדכן אותי או לא. כי זה צורה, איך אני יודע אם הצורה הזאת, תעדכן אותי, איך אני יודע אם יש התאמה לצורה הזאת. צריך לסכם מה המהות של הדבר,
ואז אתה צריך לחפש את המהות של הדבר בצורות שהוא סיפר לך. ואז אתה גם יכול לשאול אותו שאלות מסוימות, ולפי זה אתה יכול לדעת מה הסיכוי לכך שאם הוא יעשה תקלה שהוא לא ידכן אותי. תסביר את זה. שבכל תמונה שאני מחפש צריך לראות את המהות, ואז על פי הסיפורים לראות אם המהות מתקיימת. אתה אבל מבין את זה? אתה מבין את זה? אתה מבין את זה? אני מבין, אבל אני לא יודע כאילו... אז בוא ניקח דוגמה. בוא ניקח דוגמה ספציפית הזאת. תן דוגמה לתכונה. נגיד שהוא גם לעדכן, גם שאם הוא נגיד דוגמה מקבל משימה... לא, בוא נלך אחד אחד. תן דוגמה אחרי שונה. אז נגיד שהוא מקבל משימה, אז הוא אוסף של משימות, אז הוא יודע לנהל את המשימות שלו בצורה מסודרת, וגם לעדכן בסוף. לא, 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 אתה עכשיו מביא לי רשימה, תביא לי אחד. אני רוצה עובד ש, תביא דבר אחד. יש הרבה, אבל תביא אחד. יודע לנהל את המשימות שלו. יודע לנהל את המשימות שלו. ולא... לא יודע לנהל את המשימות שלו. ולא מישהו ש... אוקיי, אתה רוצה מישהו שיודע לנהל את המשימות שלו, ולא מישהו שלא יודע לנהל את המשימות שלו. אוקיי, עכשיו, מה זה אומר לנהל את המשימות שלו? מה ההגדרה של לנהל את המשימות שלו? שכשהוא מקבל... תגדיר, לנהל את משימותיו פירושו ש... כשהוא מקבל מספר משימות... אז הוא יודע לנהל אותם. לא. הוא יודע גם לקבוע להם סדר עדיפויות. יפה, לנהל את זה, לדוגמה, לקבוע סדר עדיפויות. מה זה אומר לקבוע סדר עדיפויות? לעשות אותם במקביל. לסדר, זה נקרא לנהל? אוקיי, זה יכול להיות לעשות דברים במקביל. כן, אבל זה גם סוג של ניהול, כי אתה צריך לדעת איזה משימות יש לך קודם, לדעת מה לעשות במקביל. אבל מה הכי חשוב לנהל את המשימות, שלב ראשון, לדעת לדרג אותם. באמת, בלי לדעת לדרג אותם, זה לא משנה מה אתה יודע לעשות, כי אתה יכול להתחיל במשימות הכי פחות חשובות. יפה? זאת אומרת, בעצם מה אתה מחפש עובד שיודע להבדיל בין המחויב לאפשרי? אתה בעצם מחפש עובד שכשמביאים לו 100 דברים, הוא יודע מה המהות ומה הצורה. אתה בעצם מחפש מישהו... אותך. אתה שלי לא רוצה לעבוד אצלך. כרגע. לא, לא, אבל תבין את השכל של הדבר. בעיניך כרגע. סתם, תסתכל. לא, אבל שתבין מה אתה מחפש, אתה מחפש מישהו. זאת אומרת, שתביא לו 100 צורות, הוא ישר עד לזהות, אוקיי, מה המהות שלהם, מה מחויב, מה אפשרי, מה המהות, מה הצורה. עכשיו, בוא נגיד שאתה רוצה את הספציפי הזה, לדוגמה. איך אתה עכשיו כשאתה משוחח עם הבן אדם, איך אתה יכול לדעת אם הוא יודע לנהל את המשימות שלו? שאלה טובה. אז אתן לך דוגמה. כשהוא מספר לך את הסיפור, שמה הוא מדבר איתי, תספר לי עליך, אז הוא מספר לך סיפורים. לפי הסיפור, אתה יכול לדוגמה לדעת איך הוא ניהל את הסיפור שלו. אם הוא קודם סיפר לך את הפרטים הפחות חשובים, אחר כך את הפרטים החשובים, זה סימן שהוא טיפש. אם לדוגמה, הוא השקיע את כמות המשאבים, דוגמה, נגיד שאתה אומר לו, יש לך 10 דקות, לשכנע אותי למה לקבל אותך. ואז הוא מביא לך 10 סיבות, נגיד. ואתה רואה שבכל הסיבות הוא השקיע בכל סיבה דקה. אז הוא טיפש, כי הרי לא כל הסיבות זהות במשקלם. עכשיו, יותר גרוע מזה, אם אתה רואה שהסיבות שנראות לך הכי פחות חשובות, הוא שקר ולהסביר אותם 3 דקות. אתה אומר, זה כנראה מבולבל לגמרי. או שאתה טיפש או שהוא טיפש. אתה מבין את הכוונה? זה דוגמה. תבין, אם אתה מסתכל על המהות של הדבר, יותר קל לך אחר כך לקנות את ההתאמה. טוב, אם המהות של הדבר היא לדעת לדרג את המחויב והאפשרי, אתה אומר, בוא נבדוק באופן יחסי בשיחה איתו עד כמה הוא סידר את הדברים בצורה של מחויב ואפשרי. או עד כמה הוא התחיל לספר לסיפורים ודברים שלא קשורים בכלל לעבודה, נגיד. אתה מבין את הכוונה? מה אתה אומר? רעיון? עכשיו בעיניך, עכשיו אתה לא היית חושב על זה קודם, בעיניך וזה לך, טוב, מה זה משנה מה הוא סיפר לי? זה מאוד משנה. כי הייתה לו משימה לביצוע. המשימה שהייתה לו לביצוע זה לגרום לך לקבל אותו לעבודה. איך הוא ניהל את המשימה הזאת? האם הוא הצליח להעביר שני מסרים בו זמנית? האם כשהוא התחיל לדבר על דבר אחד, תוך כדי שהוא דיבר על הדבר הזה, הוא הביא לך עוד מסרים בנושא אחר, או שהוא פשוט לא היה מסוגל לשלב לך שני סיפורים במכה אחת? הוא היה צריך לסיים קודם כל דבר אחד, רק לספר לך דבר אחר. יש בן אדם שהוא מספיק מתוחכם, שכשהוא מספר לך סיפור אחד, תוך כדי הוא מספר לך עוד סיפור.
אתה מבין מה אתה... זה בן אדם חכם, הוא יודע לספר שאתה סיפורים בבת אחת, וזה הסיפורים מחויבים, לא את הסיפורים האפשריים. יש בן אדם טיפש, שהוא מספר סיפור מחויב, ובו זמנית הוא מוסיף לך אינפורמציה שהיא אפילו עוד יכולה להפיל אותו. בן אדם כזה, אתה יודע, שגם הפרויקט, כנראה שהוא יוסיף דברים שיכולים לדפוק את הפרויקט. זה אותו דבר. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות, עכשיו עוד פעם, זה עניין של שכל, אם אתה יותר רחם, החיים שלך יותר פשוטים. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות, אפילו להקליט את השיחה עם הבן אדם, אפשר כאן לשבת לדתח, רגע לך, מה אומר קודם, מה אומר אחר כך, להגיד ששאלת אותו שאלה, האם הוא עונה ישר על השאלה, האם הוא הקדים הקדמה לפני השאלה, תוך כמה זמן הוא הגיע לתשובה, כמה סיבובים הוא הלך איתך סחור סחור עד שהוא הגיע למה שאתה רצית לשמוע, למה הוא הלך סחור סחור, יש בן אדם, אתה שואל אותו שאלה, הוא נתן לך את התשובה. זהו, אין פה מה להסתבך. יש בן אדם, אתה שואל אותו שאלה, אז הוא מתחיל לספר לך איזה סיפור, ואז הוא מגיע לתשובה. זאת אומרת, זה בן אדם, לא תחליטי, לא ממוקד. אם הוא לא ממוקד במה שהוא רוצה להשיג, אז למה שהוא ממוקד במה שאתה רוצה שהוא ישיג? זאת אומרת, הוא, הרי בסופו של דבר, הוא אמור לבצע את המשימה עבורך. אם אפילו את המטרות שלו הוא לא יודע לנהל נכון, אתה רוצה שאת המטרות שלך לנהל נכון. אתה מבין? מה הבנת? על ידי הסיפור של הבן אדם אפשר לדעת איך הוא יודע לנהל דברים טוב לפי מה שמחפשים. כי באופן יחסי, גם לדבר איתך זה סוג של ניהול פרויקט. שיש מטרת הפרויקט להתקבל לעבודה. יש את היכולת הפרויקט, משאבי הפרויקט וכו' וכו'. עכשיו בוא תביא לי עוד תכונה. אמרנו לדוגמה, יודע לנהל סדר עדיפויות. אמת? כן. יאללה, תביא עוד תכונה. מעדכן, כמו שדיברנו מקודם, מעדכן נגיד, מתמודד עם אתגרים. אוקיי, אתה יודע, אם הוא נגיד נתקע במשהו, אז הוא יודע את מי... אל תקפוץ מדבר לדבר, לא, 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 עכשיו אתה גם החלטת, גם איך הוא צריך להתמודד עם האתגרים. אתה חייב בראש שלך לעשות הפרדה. יש, יודע להתמודד עם אתגרים. יש, יודע למי לפנות. לפעמים הוא שיודע למי לפנות, זה בגלל שהוא לא יודע להתמודד עם אתגרים. יכול להיות זה בכלל סותר. תקשיב, תהיה ממוקד. מה חשוב לך? שהוא יודע להתמודד עם אתגרים גם אם אין למי לפנות? או... שהיכולת המרכזית שלו בלדעת להתמודד עם אתגרים זה לדעת את המספר טלפון הנכון למי להתקשר. זה שתי תכונות שונות. יש בן אדם שאתה רוצה, תגיד, היום דיברתי עם בן אדם שהוא לא מחפש שדולית, בדיוק על הנושא הספציפי הזה. אני אומר לו, למה שלא תסביר להם איך להתמודד עם האתגרים? לא לי, אני מעדיף שלא ידעו להתמודד עם האתגרים, אני מעדיף שדולית להתקשר אליי. לא רוצה שדולית להתמודד. למה? כי יכול להיות שניהיה להם יותר מדי שכל, הם לא יצאו לעבוד בעבודה הזאת. לכן יותר טוב שלא יבינו, שישארו שם, אבל שידעו להתקשר. זה מה שהוא מחפש. תבין את הכוונה? אוקיי, אז אתה צריך להיות ממוקד, להבין, כי אתה מדבר איתי על צורה, שידע להתמודד עם אתגרים וידע להתקשר. זה לא רציני. תסביר, תמקד. דוגמה, שידע להתמודד עם אתגרים. אתה מבין אותנו? מה שאני מנסה להסביר, תשים להם שבדברי היום יום, אותו דבר בדיוק, מהות, צורה, מחויב, אפשרי, לפני, אחרי, סיבת, אותו דבר, אותו מהלך, אותו סכמה, אותו מבנה. מה? כל הזמן אותה תשובה. לא, זאת אותו צורת חשיבה שמפרקת לך את כל התהליכים. כולו משנה איזה תהליך תכניס, ושם מפרק אתך. פה המחויב, פה האפשרי, פה המהות, פה הצורה, פה יש הבדל, פה אין הבדל, פה כן משנה, פה לא משנה, פה לפרק. אותו דבר, כאילו אותו צורת חשיבה לכל התהליכים. אוקיי, תמשיך. וזה גם אותו פתרון, כאילו זה אותו דבר, תחפש מהמהות ותבדוק את דרך צורה אחרת. הלאה. תביא לי עוד תכונה, תמקד את התכונה. אז בוא... עובד מהר. אתה רוצה לדעת שהוא עובד מהר? חושב מהר. אוקיי, מה המהות של עובד מהר? או מיומנות, מה המהות של עובד מהר? תקשיב, תמיד אני אתן לך את הטיפ. כשאתה רוצה לדעת מה המהות של עובד מהר, תשאל את עצמך למה מישהו אחר לא עובד מהר. למה הוא עובד מהר? הוא עובד לאט.
עכשיו, אתה שואל את עצמך שאלה, אתה שואל, אני רוצה שעובדים שלי יעבדו מהר. איך אני יכול, בזה שאני מדבר איתו רבע שעה, לדעת אם הוא יעבוד מהר או לאט? נכון? איך אפשר לדעת? איך ייתכן כזה דבר? זה צריך ראיית הנסתר. אולי בשביל זה צריך להיות מה שדיברנו קודם, בשביל לדעת אם הוא... יפה. אבל איך בכל זאת אפשר לדעת? מסתכלים מה המהות. לגבי ניסיון, אם הוא כבר הוא התנסה בתהליך הזה, אז הוא מכיר קיצורי דרך. זאת אומרת, הוא כבר ידע, הוא יוכל לעבוד יותר מהר מאשר אדם שאין לו ניסיון, אם זה חדש בשבילו. אז הכל הוא צריך לבנות מחדש. אבל לפעמים, נגיד שמלמדים נהיגה, לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, נגיד בן אדם, למי יותר קל לעשות רישיון נהיגה? לבן אדם שעוד לא יודע לנהוג, או לבן אדם שנהג 20 שנה, שללו את הראשון, אומרים לו עכשיו תעשה טסט. לפעמים ההוא שכבר יש לו כל כך הרבה ניסיון קלוקל, הוא כבר כל כך רגיל עכשיו בצורה מסוימת, שנייה, שהוא יעשה יותר מהר את מה שהוא עשה כבר פעם. אבל אם תוזיז לו טיפה ימינה, זהו, הוא לא יכול לראות את הימינה, כי נרס את זה מחויב. עוד פעם, יש יתרונות וחסרונות. אבל אני רוצה שהוא ינסה להבין מה המהות של לעבוד מהר. כשאתה מחפש עובד שעובד מהר, אתה חייב להבין מה המהות של עובד מהר, למה הוא עובד מהר. השאלה המפורסמת, למה? למה הצורה הזאת ולא צורה אחרת? אותו דבר, למה הוא עובד מהר, הוא עובד לאט, מה זה תלוי? מה השורש של העובד מהר, או מה השורשים של העובד מהר? אז מה ההגדרה ש... אז בוא נלך להגדרה. מה ההגדרה? רגע, בוא נלך... באמת? אפילו יותר אימפרקטיבי, יעבוד יותר לאט, למה? הוא כמובן התפזר לכל מיני דברים. תקשיב, מה ההגדרה של עובד מהר? מה ההגדרה? לא, אבל זה לא רק עובד מהר, אתה יודע, מבחינת כוח, כאילו. מה ההגדרה של עובד מהר? מה ההגדרה? מה המהות של עובד מהר? לא למה הוא עובד מהר או לאט. יעילות. מה ההגדרה של עובד מהר? מה הפירוש עובד מהר? מה זה עובד מהר? מבצע יותר משימות בשעה. לא. מה זה קשור? זה קשור. אתה יכול להגיד, מי שמבצע אותנו משימות בזמן יותר קצר, בדרך כלל עובד יותר מהר. אוקיי, אבל זה לא המהות של עובד מהר. מה זה נקרא לעבוד מהר? מה המהות של לעבוד מהר? מה הדפינישן של לעבוד מהר? אם אומרים לך תכתוב מילון, אם אומרים לך תכתוב מילון, והמילון אומרים לך תגדיר עובד מהר, אתה היית נותן הגדרה, מבצע אותנו משימות בשעה, זה הגדרה של עובד מהר. זה נקרא מהר. לא, זה לא הגדרה של עובד מהר. אם זו אותה משימה. מה ההגדרה של עובד מהר? משיג את מטרותיו בזמן הקצר ביותר. מה זה עובד יעיל? משיג את מטרותיו עם כמה שפחות בזבוז המשאבים. כאשר אתה משקלל שם את משאבי הזמן ומשאבי נשאר המשאבים. זמן זה גם משאב. אז מה זה עובד מהר? משיג את מטרותיו בזמן הקצר ביותר. באמת? יפה. עכשיו, במה תלוי משיג את מטרותיו בזמן הקצר ביותר? לדוגמה, ביכולות. כמו שאם הוא נגיד ניסיון, אם יש לו יותר ניסיון בתחום, במילה יכולותיו גדלו והסיכוי שלו להשיג את מטרותיו מהר יותר, גדול יותר, כי יש לו יותר יכולות. יותר ניסיון קודם. אבל איזה עוד דברים יכולים? מצד שני תזכור, אם אתה צריך בדיוק את אותו משימה, אז אם מישהו כבר עשה את זה קודם, הוא יעשה את זה אוטומטי. ואם צריך משימה טיפה שונה, יכול להיות הוא שיתרגל עכשיו בצורה מסוימת, הוא לא יצליח לעשות לך את זה, עושה את זה יותר לאט, כי הוא יתרגל למשהו אחר. אוקיי, אבל איזה עוד דבר קשור לעובד מהר? מה המהות של עובד מהר? למה אחד עובד מהר, אחד עובד לאט? למה חזרנו עוד פעם? תפל בעיקר. חזרנו עוד פעם, המחויב על האפשרי. מי עובד מהר? מי שממוקד במטרה, מי שלא עושה פעולות מיותרות. מי שלא מבזבז משאבים בדרך. אם אתה צריך להגיע מפה לשם, מה הדרך המהירה ביותר? ישר. מה הדרך להתחיל? אם אתה מתחיל לנוע ככה, הגעת מאוחר יותר. מה זה אומר? כי הוא אומר על המחויב. כדי להגיע מפה לשם, מחויב שאני אעבור דרך פה, ופה זה כבר אפשרי מיותר. פה זה מיותר, פה זה מחויב. זה, המרחק הזה הוא מחויב. כל שאר המרחקים הם כבר אפשריים מיותרים. עכשיו, מי יגיע הכי מהר? ההוא שממוקד במהות, במחויב. מי יגיע לאט? ההוא שאומר, רגע, אני צריך להתקדם לפה, אז אולי אני אתקדם לפה ימינה.
אבל צריך להתקדם לפה מי שיגיע לשם, לא להתקדם לפה מי שיתקדם לפה. אתה לפעמים צריך לעשות את הפעולה, אבל אתה שוכח למה בכלל רצית לעשות אותה מלכתחילה. אתה רוצה את הפעולה, אבל אם אתה זוכר שאתה עושה אותה בשביל שם, אז אתה עושה אותה רק כדי חיותו, מה שנקרא. אתה עושה אותה רק בשביל המטרה הסופית. אבל אם אתה שכחת מה המטרה הסופית, אז אתה עושה אותה, אז אתה מתחיל לעשות אותה במותר, מה שנקרא, אתה נותן לקליפות, והכל מתחבר, אתה נותן כאילו לקליפות, לצורות, חיות מעבר למה שצריך. לא צריך את כל זה, אתה סתם מחיה אותה. אבל יש לזה גם יפך. כי אם אתה יותר מדי ממוקד מטרה, אז אתה לא רואה, אין לך תפיסה מרחבית של הסיטואציה, ואז הרבה פעמים אתה יכול להתקע בקירות, ואתה יכול לבזבז הרבה יותר זמן, בגלל שאתה לא ראית כל מיני בלטמים או דברים שיכולים לקרות בסביבה שלך, לא צפית אותה. ודווקא אנשים שכן יש להם ראייה מרחבית, והם לא רק ממוקדי מטרה, דווקא כן יכולים לעבוד יותר טוב במקומות האלה. זאת אומרת, מראש לחזות, לדוגמה, שפה הולך להיות איזשהו מכשול, אז כבר מראש נעקוף אותו ונלך מהצד ולא מהזה, למרות שזה כביכול לא נראה שאתה ממוקד מטרה. גם זה לפעמים צריך להם. בעיקרון, זה לא סותר דבר ודבר. היא הוסיפה משהו, מה היא אמרה? היא אמרה שלהיות ממוקד מטרה, לא הכוונה כמו טיפש להגיד, אם אני צריך להגיע לשם, אני אתחיל לנסוע ישר. אתה לא ממוקד מטרה. להיות ממוקד מטרה פירושו, שאתה לפני שאתה עושה את הפעולה הראשונה, אתה כבר רואה את כל המהלך עד הסוף. ורואה את כל המהלך עד הסוף פירושו, שלפני שאתה עושה את הצד הראשון, אתה כבר בודק את כל רצף הפעולות, אם אתה רואה שמשהו נתקע, אז אתה אומר, טוב, אתה צריך לפעות ימינה או שמאלה, ורק אז אתה מתחיל לעשות, לדוגמה. ואיך אתה יכול לבדוק את זה ברעיון? אוקיי, ואיך אתה יכול לבדוק את זה ברעיון? אוקיי, אז בוא נסתכל על המהות של הדבר. איך אפשר לדבר? בוא נסתכל על המהות של הדבר. יש בן אדם, בוא נראה מה המהות. יש לך מטרה להשיג. יש בן אדם, אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה. אם נגיד, אתה שואל את הבן אדם שאלה ברעיון. ואתה שואל אותו שאלה מורפלת. אוקיי, והוא נותן לך תשובה, מוגדרת, זה סימן שאין לו הרבה שכל. מתי יש לו יותר שכל? אם שאלת אותו שאלה למה אין לו שכל, כי הוא נתן תשובה מוגדרת לשאלה שהוא עוד לא הבין אותה. אבל אם אתה שואל אותו שאלה לא מוגדרת כל כך, והוא אומר לך, והוא מחזיר אליך שאלה, למה אתה מתכוון, או מה בדיוק אתה רוצה לדעת, זה אומר שכשיהיה לו איזה ספק, הוא לא יצא לדרך לפני שהוא יודע לאיפה הוא רוצה להגיע. תמיד הכוונה, לפעמים בן אדם, אתה משוחח איתו על משהו, הוא מתחיל לדבר איתך על זה, אבל הוא לא חושב שלושה מהלכים קדימה רגע, אבל מה המטרה הסופית של השיחה הזאת? לאיפה בכלל זה אמור להוביל? לאיפה הנתיב מוביל? אבל אם נגיד שאתה משוחח איתו, אתה שואל אותו, אתה בכוונה מחסיר אינפורמציה, כדי לעשות לו סימולציה של מצב שהוא נמצא בספק והוא לא יודע מה השאלה הבאה. אתה נותן לו שאלה, אה? נגיד שאתה שואל אותו שאלה שהוא לא יכול לדעת בוודאות למה שאלת אותה. זה, עכשיו מה הוא יעשה עם זה? אז אם הוא טיפש, אז הוא ייתן לך תשובה. איפה פה הבעיה? וגם תשובה מוגדרת. כי אם הוא חכם, הוא גם ייתן לך תשובה לא מוגדרת. שאלת שאלה מטופשת, קבל תשובה מטופשת. שיש בזה יתרונות וחסרונות, אבל עוד פעם, אם הוא טיפש, כשאתה תשאל אותו שאלה לא ברורה למה שאלת, הוא ייתן לך תשובה מוגדרת. זה הטיפש הקלאסי, יש לו ספק, והוא פועל. הוא לא בדק מה המשמעות, מה ההשלכות, מה יצא, מה יקרה, כלום, הוא פעל. יש לו משהו לבצע, והוא לא חושב שני מהלכים קדימה, הוא לא חושב רגע, לאיפה זה מוביל? רגע, אולי זה ידפוק אותי בעוד שנייה, הוא לא חושב, הוא ישר נותן לך תשובה מלאה ומוגדרת ומסנדל את עצמו. כך בעבודה, שהוא עושה פעולות מוגדרות שהוא אפילו לא יכול לקחת לחזור בו, רק כדי לחזור צריך לתקן את הכל מההתחלה. אבל אם שאתה משוחח עם הבן אדם, אתה מדבר איתו, ואתה שואל אותו שאלה, ואתה בכוונה לא שואל שאלות סגורות. אם אתה שואל שאלות סגורות, אתה יכול להגיד, ענה לא, ענה כמה מהר ענה. אבל אם אתה שואל אותו שאלה שהיא מורפלת או פתוחה, שאלה כללית, שאלה כללית, שלא שאלה קלאסית. תן דוגמה. אז איזה דוגמה? הכל תלוי לפי מה שאתה רוצה, לאיזה אינפורמציה אתה רוצה להוציא עליו. כי אתה בסוף צריך השאלה הזאת תוביל לאיפשהו. אתה רוצה לדעת אם מה שאמרנו מתקיים. אתה
תן דוגמה, בואו תחדד, תן דוגמה. רוצה לדעת אם... תראה, באופן כללי בשיחה שלך עם הבן אדם, לפעמים כשאתה שואל אותו שאלות, אתה שואל אותו שאלות ממוקדות, מוגדרות. האם אתה יודע לעשות X? ולפעמים, אתה שואל אותו שאלות לא ממוקדות ולא מוגדרות. עכשיו, השאלה היא איך הוא מתייחס לשאלות הלא ממוקדות ולא מוגדרות. האם הוא נותן להם את אותה מידת חשיבות כמו לשאלות המוגדרות, או שהוא טיפה מהסס. אם הוא נגיד טיפה מהסס, זה סימן טוב. אבל אם אתה שואל אותו, אתה יודע לעשות X? כן, כי. אם אתה שואל אותו שאלה שהיא לא ספציפית לתפקיד, שאלה כללית כזאת, הוא ישר נותן לך תשובה, מה אתה נותן את התשובה? ובהקלטה הוא יכול להקשיב. אני אומר, בהקלטה אחר כך הוא יכול לשמוע. כן, למרות שאם הוא היה חכם, אם היה לו סיפי יותר מהיר, הוא תוך כדי הזה כבר משקלל הכל, מנתח, אז הם עושים אותו אאוטפוט, יש לו. כן, מה שכל הזמן. עכשיו זה עניין של צורה, אוקיי. מה אתה מבין? אתה מבין את הכוונה? כן, אבל צריך דוגמה לשאלה. תראה, אני אחדד לך את הדבר עוד יותר. זה לא דוגמה לשאלה, אתה יכול לשאול אותו מה עשית אתמול אחרי צהריים. אתה יכול לשאול אותו, ספר לי לעצמך סתם איזה סיפור, ותראה כמה הוא מתחיל להגדיר הגדרות על שאלה שהוא לא יודע לאיפה מובילה בכלל. בהנחה שהוא לא יודע... אני רוצה להתחיל לספר סיפור, כאילו... מה? שתתחיל לספר סיפור. אם אתה שואל מישהו, תספר לי סיפור, מתחיל לספר לך סיפורים לא קשורים, זה אל תקבל אותו לעבודה בכל מקרה. תראה, בוא נסכם את הדבר. בוא נסכם, תראה. קודם כל ככה, אתה צריך להגדיר בדיוק מה אתה רוצה, מה מחויב, מה אפשרי, להגדיר גדרת תפקיד, ולבדוק מה התכונות המחויבות שהוא יצא לעובד כדי שבצע את המשימה הזאת. עכשיו, כל פעם שאתה מגיע לתכונה, ואתה רוצה לדעת לזהות אותה אצל העובד, קודם כל צריך להבין את המהות שלה. מה המהות של התכונה הזאת? נגיד, יכולת הקשבה. אתה צריך שתהיה ליכולת הקשבה. או יכולת לא להקשיב. אולי אתה צריך תכונה שהוא יפעל בלי להקשיב, לפני שנדחפו לאינפורמציה, נגיד, לא יודע מה, תלוי. אתה צריך לבדוק מה אני רוצה שהוא יעשה, להסתכל על המהות של הדבר, ואז אחר כך לקחת את השיחה שלך איתו, ולנתח אותה בפרספקטיבה, של המהות שאתה מחפש. אם נגיד המהות הכי חשובה לך זה יצירתיות, אבל לא אכפת לי כלום. הכי חשוב לי שיצירתי, שיהיה שקרן, טיפש, לא אמין, אין לו שום ידע מקצועי, אבל הכי חשוב שיהיה יצירתי בטירוף, דוגמה, אוקיי? אז אתה מנהל איתו שיחה, שרק כך אתה בודק אותה בפרמטרים רק של יצירתיות. אומר, אוקיי, בוא נבדוק עד כמה התשובה הייתה יצירתית. עד כמה, איך נגיד בודקים עד כמה התשובה הייתה יצירתית או לא? לדוגמה, איך נגיד יודעים, האם התשובה, אתה מרוכז? נגיד שאתה מחפש רק יצירתיות. ושוחחת איתו, איך אתה יכול בתוך שיחה לזהות את המהות של יצירתיות? אז איך אתה מזהה כמה הוא יצירתי או לא? על ידי שאתה מסתכל על המהות של יצירתיות. מה המהות של יצירתיות? מה זה יצירתי? מה ההגדרה של יצירתי? שהוא יוצר יש מהן, שהוא משנה. עכשיו אם נגיד שאתה שואל אותו שאלות, אתה מנתח את השיחה שלך איתו, ושאתה שואל אותו שאלות, אתה שם להם שהתשובות שלו הן מורכבות מהמילים שהוא בשאלות, ונגיד לא יצירתי. אם כששאלת אותו שאלה, האם אתה יודע ככה וככה? כן, אני יודע ככה וככה. זה בנם לא יצירתי. אבל אם נגיד שאמרת לו, האם אתה יודע ככה וככה? ואז הוא אומר לך, תשובות שהן לא נגיד באותו מילים, באותו סדר, אתה אומר, זה אדם שיש לו חשיבה עצמאית. כי אם כששאלת אותו שאלה, הוא נתן לך בדיוק את אותו, בדיוק את אותו מבנה, שזה גם כן, גם כן דוגמה, אתה יכול לקלוט, תלוי איזה תכונה אתה מחפש. אתה יכול להגיד, אני צריך בן אדם שכשאומרים לו משהו, שהוא יודע לזהות את זה בדיוק ברצף, ואז אתה שואל אותו שלוש שאלות, ואתה בודק באיזה רצף הוא יענה לך עליהם, אם הוא ייתן לך, אתה אומר לו, תקשיב, הייתי רוצה לדעת על העיסוק הקודם שלך, על הקשיים שהוא לך שם ועל התחביבים שלך, לא יודע מה דוגמה. או נגיד, אבל פה נגיד יותר קל שהוא לא ייפול. אתה שואל שאלה נגיד יותר מתוחכמת, הייתי רוצה לדעת על הידע המקצועי, הניסיון התעסוקתי ונגיד שאיפות שלך. זה כאילו דברים של כאילו הוא יכול להתבלבל בסדר, שהוא מתחיל לספר עליו, יכול להתבלבל. ואז הוא מתחיל לספר לך על הידע, עכשיו אם פתאום אחרי שהוא הוסיף משהו,
הוא פתאום, בשלישי הוא פתאום חוזר לידע, דוגמה. אם הוא מתחיל להרבב אותם, או שאתה כאילו צריך להרכיב, עכשיו השאלה היא פעם, השאלה היא איזה תכונה אתה מנסה לחפש, ואז אתה יכול לקחת סתם תהליך פשוט, של שיחה, ולבדוק המבנים של השאלות, המבנים של התשובות, האם נגיד ששאלת אותו, נגיד לדוגמה, האם הוא יודע, נגיד להשאיר לעצמו אופציות פתוחות, נגיד לדוגמה, לדוגמה, נגיד שאתה רוצה לדעת בן אדם, שנגיד כותב קוד, נגיד בתחום התוכנה, כי אתה מתעסק בתחום המחשוב, נגיד בן אדם שכותב קוד, עד כמה הוא יכתוב את הקוד בצורה מודולרית, במובן שיהיה אפשר כך להוסיף על זה, לשנות את זה, לבנות את זה, או עד כמה הוא ידבר תשובות, או עד כמה הוא יעשה את זה בצורה סגורה, שחייבים להשמיד את הקוד כדי לכתוב משהו חדש, חייבים לחוק את הקוד שלו כדי לפעמים, איך אתה יכול לדעת? תגיד לגבי התשובות שלו. מה המהות של קוד מודולרי או לא מודולרי? מה המהות של קוד מודולרי או לא מודולרי? לדוגמה, מה המהות של זה? יש בן אדם שכשהוא מבצע פרויקט, הוא גם חושב שלושה מהלכים קדימה, הוא חושב על הסביבה שלו, והוא חושב על מה יקרה אם אני ארצה לשנות את זה אחר כך. יש בן אדם שכשהוא עושה פרויקט, הוא עושה את הפרויקט, לא אכפת לו מה יקרה שנייה אחת אחרי זה, יכול להיות שבחינתו החברה תפשוט את הרגל אחרי זה. עכשיו, כשאתה שואל אותו שאלות, הוא נותן לך תשובות, זאת אומרת, רגע, האם הוא עלה לי בצורה מודולרית, זאת אומרת, האם הוא עלה רק למה ששאלתי, והוא השאיר פתח אחר כך לשנות לנווט ימין השמאלה, או שהוא מראש נדף לי מידע שאחר כך יכול לדפוק אותו בשאלות נוספות. לדוגמה. אתה מבין? עכשיו, מה אני בא לומר? שככל שיהיה לך יותר שכל לדעת מה אתה רוצה בבן אדם,